פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שופטים שנת תשע"ג, היא הראשונה מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אלול. הזכרנו כבר בשבוע שעבר את דברי האוזניים לתורה שמחלק את חומש דברים לשלושה חלקים. שלושת הפרשות הראשונות, פרשת דברים, ואת חנן ועקב, אלה דברי תוכחה וכיבושין שמשמיע משה רבינו. פרשת ראה, שופטים וכי תצא, אלה פרשות שדברי מצוות שמשה רבינו מצווה את עם ישראל. בסך הכל בשלושת הפרשיות האלה, כותב האוזניים לתורה, ישנם 170 מצוות, 55 מצוות בפרשת ראה, 41 מצוות בפרשת שופטים, ו-74 מצוות בפרשת שבוע הבא, פרשת כי תצא. היינו רוצים היום בסייעתא דשמיא לעמוד על נקודה אחת שמופיע כאן בפרשה, ומן השאלה הזאת נרחיב בה בעזרת השם ונתחבר אל היום הראשון של הסליחות שהתחילו היום בני עדות המזרח לומר. נכנסנו לימי הרחמים והסליחות, ובעזרת השם דרך הנושא שנרחיב בו נגיע לבסוף גם אל הנושא הזה. הפרשה פותחת במצווה למינוי שופטים ושוטרים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך, ושבתו את העם משפט צדק. יש מצווה בתורה למנות שופטים ולמנות שוטרים. על כמה שופטים ממונים, על כמה אנשים, זה סוגיה במסכת סנהדרין. יש מחלוקת במשנה הראשונה במסכת סנהדרין על כמה ממנים את הסנהדרין של 23. דעה אחת אומרת שצריכים לגור בעיר 120 איש כדי למנות סנהדרין של 23, והדעה השנייה אומרת צריכים לגור בעיר 230 אנשים כדי למנות סנהדרין של 23. ופחות מכאן ממנים סנהדרין של שלושה בלבד, שלושה דיינים בלבד, לא סנהדרין קטנה. שונה היא העיר ירושלים, אומרים חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין. העיר ירושלים היו בה שלושה בתי דינים, אחת של 71, היא הייתה יושבת בלשכת הגזית, היא הנקראת סנהדרין גדולה, ועוד שתי בתי דינים של 23, אחד יושב על פתח הר הבית ואחד יושב על פתח העזרה, כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף פ"ח. למה זה 120 ולמה זה 230? מי שירצה יעיין במסכת סנהדרין בדף י"ז עמוד ב' בהרחבה גדולה, לא ניכנס לסוגיה, לחשבון שחז"ל עושים שמה. הביאור של 230 הוא מאוד פשוט, בגלל שעל כל הישנם דיינים הרי מינו, כי יתרון נתן עצה למנות שרי עשרות, שרי חמישים ושרי מאות, אז המינימום שדיין יכול להיות דיין הוא 1 ל-10. אם הוא 1 ל-10 והסנהדרין צריך להיות של 23, אז צריכים לגור בעיר 230 אנשים. כאן החשבון מאוד פשוט. לגבי 120, הגמרא שם עושה חשבון שהסנהדרין הם 23 ושלוש שורות יושבים לפניהם, ביחד זה 92, ועוד 10 בטלנים אומרת הגמרא, ועוד 2 עדים זוממים והזימו אותם, ושלושה ושתי כבאי צדקה, ושלושה שמחכים את הצדקה, ולבלר וסופר. הגמרא שם עושה חשבון שלם איך מגיעים לחשבון של 120. המינוי של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אומרת התורה, לא תתן משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. שלושה לאווים נעברו כאן בפסוק אחד: איסור הטיית המשפט, איסור לא תכיר פנים ואיסור לקיחת שוחד. כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. עד כאן מובן החיבור של שופטים ושוטרים עם שלושת הלאווים הצמודים עליהם. זה מובן מאוד. השאלה המתבקשת הם בשלושת הלאווים הבאים. אומרת התורה, לא תיטע לך אשרה כל עץ אצל מזבח השם אלוקיך אשר תעשה לך.
יש איסור לטעת אשרה אצל המזבח, ורש"י כותב מכאן עזרה לנוטע אילן ולבונה בית בהר הבית. איסור נטיית אילן ליד המזבח. הציווי השני, לא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוקיך. הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות מזבח אבנים ומזבח אדמה ולא לעשות מצבה. אומר רש"י, אף על פי שהיא בימי האבות הייתה אהובה, הרי ויצב יעקב מצבה, הוא הרי שם מצבה, בימי האבות אומר רש"י הייתה אהובה, אבל אחר שאומות העולם עשו החוק לעבודת כוכבים, אז הקדוש ברוך הוא ציווה לא לעשות יותר מצבה. הציווי הבא, לא תזבח להשם אלוקיך שור ושה אשר יהיה בו מום, כל דבר רע, כי תועבת השם אלוקיך הוא. אף על פי שהתורה כבר ציוותה על זה בפרשת שבוע שעבר, בפרשת ראה כבר התורה עצרה להקריב בעלי מומים למזבח. אומרת התורה בפרשת שבוע שעבר שאסור להקריב שור עושה וחיה בו מום, פיסח או עיוור כל מום רע, לא תזבחנו להשם אלוקיך. אז מה התורה חוזרת ומצווה פעם נוספת? מדובר גם שאסור להקריב, להביא גם הדבר שיש בו מום עובר, גם דבר שאתה מביא מום עובר, גם זה אסור למזבח. כל השאלה שמתבקשת לאור שלושת הלאווים האלה, מה זה קשור לשופטים ושוטרים? למה אני שואל מה זה קשור? מי אמר שזה קשור? אם נשים לב, מיד לאחר מכן עוסקת התורה מה קורה לאדם שעובד עבודה זרה. כי ימצא בקרבך באחת שעריך אשר השם אלוקיך נותן לך איש או אישה אשר יעשה את הרע בעיני השם אלוקיך, וילך ויעבוד אלוהים אחרים וישתחו להם לשמש או לירח, וגד לך ושמעת. אומרת התורה, והנה אמת נכון הדבר, נעשתה התועבה הזאת בישראל, והוצאת את האיש ההוא או את האישה ההיא, וצריכים לסקול אותם באבנים. הדין הזה נוגע לשופטים ושוטרים. התורה נותנת לך ציווי למנות דיינים. אומרת התורה, אם אתה יודע שיש מישהו שעובד עבודה זרה, אם עובד עבודה זרה, אתה הורג אותו בסקילה. הדין הבא, גם הוא קשור לשופטים ושוטרים. על פי שניים עדים או שלושה עדים, יומת המת. לא יומת על פי עד אחד. האיסור להמית על פי עד אחד, רק על פי שני עדים או שלושה עדים, יומת המת. גם הדין הזה קשור לשופטים ושוטרים. הדין הבא, גם הוא קשור לשופטים ושוטרים. כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע. הדיינים לא יודעים להבחין אם הדם הזה טהור או הדם הזה טמא. הם לא יודעים להבחין אם הנגע הזה טהור או הנגע הזה טמא. אתה עולה לירושלים, וקמת ועלית, לאיפה אתה עולה? לירושלים, שם יושבים סנהדרין גדולה, ואתה שואל אותם את כל השאלות. כל הדינים האלה, עד שמגיעים לשום תשים עליך מלך, הכל קשור לענייני שופטים ושוטרים. מה התורה? מביאה את הציווי לשים שופטים ושוטרים, ומביאה כאן סדרה של דברים שקשור אל מערכת המשפט. מה קורה לעובד עבודה זרה? איך מתנהלת מערכת שמיעת העדים? כל זה קשור לענייני שופטים ושוטרים. אבל שלושת הלאווים, איסור נטיית אשרה אצל מזבח, ואיסור הקמת מצבה, ואיסור של נביאת בעל מום למזבח, שלושת הלאווים האלה לא קשורים לשופטים ושוטרים. וכל המפרשים שואלים, מה זה נכנס לכאן? אם אתה רוצה לדבר על דיני מזבח, מיד לאחר שהתורה עוסקת בענייני הכהן, ענייני המלך, אומרת התורה, לא יהיה לכהנים הלוויים כל שבט לוי חלק ונחלה עם ישראל, אישי השם מלאכתו יאכלון. אומרת התורה, וזה משפט הכהנים, צריך לתת להם זרוע לחיים וקיבה וראשית הגז. גמרת לדבר על כהנים? מיד תביא, הנה אני רוצה לתת לך דינים של המזבח. הכהנים מקריבים קורבנות על גבי המזבח, אז לא תיתה לך אשרה קולץ אצל המזבח. אל תקים מצבה, אל תביא באמון מהמזבח. כאן תכניס את זה בדיני כהנים. באה התורה ומכניסה בדיני שופטים ושוטרים שלוש הלכות שנוהגות למזבח. שואלים המפרשים, מה הקשר? על התשובה שיגידו, מי אמר לך שצריך שיהיה קשר? אין קשר. אבל השאלה ודאי שיש קשר. למה? כי הגמרא אומרת שגם למאן דאמר שבכל התורה כולה סובר שלא דורשים סמוכים, הרי יש דעה בגמרא שהגמרא אומרת במסכת יבמות על הפסוק וסמוכים לעד לעולם, או דורשים חז"ל שכן דורשים סמוכים. אם אתה רואה מצווה שנסמכה לחברתה כי התורה רוצה שתשאל למה נסמכה, אומרת הגמרא גם למאן דאמר שסובר שלא דורשים סמוכים בכל התורה כולה, כי התורה אין מוקדם מאוחר בתורה, והתורה ניתנה מגילות מגילות, ואין סדר, זה לא חייב להיות סדר רציף. כל זה נאמר בבראשית שמות ויקרא במדבר. בחומש דברים, אומרת הגמרא, חומש משנה תורה, גם מי שסובר שלא דורשים סמוכים, במשנה תורה ודאי שהכל הוא סמוכים אחד לשני, כי משה רבינו דיבר החל
ממתי? מראש חודש שבט עד זין באדר, משה דיבר ברצף, ואם יכניס את המצווה הזאת באמצע, סימן שהמצווה הזאת שייכת לדיני השופטים. אלמלא כן, משה לא היה מכניס את זה פה. ואם אתה רואה שמשה רבינו מצווה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ומשה רבינו מצווה לא תתה משפט ולא תכיר פנים ולא תיקח שוחד, ופתאום משה רבינו במקום לצוות אותך כי יפלה דבר למשפט, במקום שיצווה אותך על העניין של הפי שני עדים יקום דבר, מכניס לך שלוש לבים, לב ראשון אסור לטעת אשרה, והלב השני אסור להקים מצבה, והלב השלישי שאסור להביא בעלי מומים למזבח, משמע ששלושת הלבים האלה קשורים לענייני דיינים. אחרת משה רבינו לא היה מכניס את זה כאן, הוא היה מכניס את זה בהמשך בענייני הכהנים. והשאלה מה הקשר שיש בין שלושת הלבים האלה לדיני הדיינים. לאחר ההקדמה הזאת הייתי רוצה ברשותכם להקריא קטע מתוך המשך חוכמה בפרשת השבוע. גם שבוע שעבר הזכרנו את המשך חוכמה, לא במשך חוכמה אלא באור שמח על הרמב״ם. אני חושב כמדומני שהשבת זה יום הזיכרון שלו, עד כמה שזיכרוני אינו מתני נדמה לי שדלת אלול זה יום הזיכרון שלו, אבל בכל אופן בוא נראה את הדברים שכותב המשך חוכמה. המשך חוכמה מדבר כאן על ענייני הקורבנות. אומר המשך חוכמה, הקורבנות הם חלק גדול מהתורה, תופסים מקום נרחב בתורה, חומש שלם נקרא בשם חומש תורת כהנים. כותב כאן המגיע על המשך חוכמה, הוא מביא את דברי הרמב"ן. הרמב"ן כותב בתחילת חומש ויקרא, כותב הרמב"ן שקורבן חטאת בא בעצם להמיר את העונש שהיה ראוי לבוא על האדם, והוא ממיר אותו במקום לאדם שיבוא על הבעל חיים. כותב הרמב"ן, כי בעבור שמעשה בני אדם נגמרים במחשבה, בדיבור או במעשה, ציווה השם כי כאשר יחטא ויביא קורבן, יסמוך ידיו עליו כנגד המעשה, ויתוודה בפיו כנגד הדיבור, וישרוף באש הקרב והכליות שהם כלי המחשבה והתאווה, והקראיים כנגד ידיו ורגליו של אדם העושים כל מלאכתו, ויזרוק אדם על המזבח כנגד דמו בנפשו, כדי שיחשוב האדם בעשותו כל אלה כי חטא לאלוקיו בגופו ובנפשו, וראוי לו שישפך דמו וישרף גופו לולא חסד הבורא שלקח מנו תמורה. יוצא שקורבן חטאת זה בעצם המרה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה היה אמור לבוא עליך העונש הזה, ובמקום שהקדוש ברוך הוא מביא עליך את העונש הזה, הקדוש ברוך הוא מתיר לעשות המרה. מהי המרה? העונש הזה עובר על הבהמה, ואתה מסתכל מעין מה שנעשה בעזרת השם. לאחר ראש השנה יש מושג של כפרות, והכפרות זה נפש תחת נפש. אתה אומר, זה כפרתי, זה תמורתי, זה התרנגול ילך למיטה, ואני אכנס לחיים טובים ולשלום. יוצא שכל זה אתה מסתכל מה עושים לבהמה, אתה אומר, מה שעושים לבהמה היו צריכים לעשות לי, והקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו קיבל כאן נפש תחת נפש, לוקחים את נפש הבהמה תמורת האדם. זה קורבן חטאת. מה עם שאר הקורבנות שאנחנו מביאים לקדוש ברוך הוא? קראנו השבוע בתורה את קורבני לחמי לישי. אומר המשך חוכמה שלא תדמיין לרגע שיש איזושהי תוספת לקדוש ברוך הוא בזה שאתה מביא לו קורבנות. אומר כבר הנביא בספר מיכה, החפץ השם באלפי אילים. אומר איוב, אם צדקת מה תיתן לו? אתה חושב שאם אתה מביא לו קורבן עולה יש לקדוש ברוך הוא מזה? יש לו נחת רוח שנעשה רצונו, אבל לא שיש תוספת לקדוש ברוך הוא בזה שאתה נותן לו משהו. למה? כותב, אומר האור שמח, כתוב בגמרא במסכת מנחות, אומרת הגמרא, בדיני הקורבנות לא תמצא את המילה כל ולא תמצא את המילה אלוקים, תמצא בקורבנות אך ורק את השם הוויה, יוד קי וו קי, וידבר השם אל משה, יוד קי וו קי. לא מופיע לא שם כל ולא שם אלוקים. למה? אומר המשך חוכמה דבר פשוט מאוד, שם ההוויה פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא היה, הווה ויהיה, והוא המהווה את העולם בכל רגע ורגע. זה שם ההוויה. אתה מביא קורבן למישהו שהוא המהווה את הקורבנות, הוא המהווה את העולם, הוא מתפעל את העולם, הכל משלו. אם ככה, מי שעושה את הכל, אין לך מה לתת לו כי הוא מושלם. אחד שהוא מייצר את הכל ונותן את הכל, אתה לא יכול לתת לו כלום כי הוא נותן לך את הכל. אם הוא נותן לך את הכל, אין לך מה להחזיר לו כי הוא הנותן. אז מה תחזיר לו? אומר, לכן בקורבנות לא מופיע השם כאל ולא מופיע השם של אלוהים, כיוון שזה כוחות. הכוח, אומר המשך חוכמה, יכול להיות שצריך משהו כדי לתת לכוחות. אבל השם ההוויה, אומר המשך חוכמה, הוא שלם בכל השלמויות. אם הוא שלם בכל השלמויות, אין לך מה לתת לו.
עומר מפאר פה על המשך חוכמה, והנה תמצא שהנביא ירמיהו באות אליו אנשים שהיו מקטרות לאלוהים אחרים. אומר הנביא ירמיהו בפרק ממדלת, שברגע שהם הביאו את הקורבנות לאלוהים אחרים, אז זה מה שהם אומרים. ברגע שהבאנו קורבנות לאלוהים אחרים, ונסבל לכן, וראה לא ראינו. ומאז חדלנו לקטר למלאכת שמיים, והסך לנסחים חסר, והסך לנסחים, באותו רגע שהפסקנו להקריב לקורבנות, ולא ניסחנו לנסחים, חסרנו כל. ובחרב וברעב תמנו. אצל אומות העולם, אצל הפסלים שאתה מביא להם, אתה חושב שאם אתה נותן, ייתנו לך בחזרה. ברגע שהפסקת לתת, הם הפסיקו לתת לך. אינו כן אצל הקדוש ברוך הוא. הוא מהווה את הכל, ולכן בכל הקורבנות תמצא רק שם הוויה, לא תמצא לא שם כל ולא שם אלוקים. אומר המשך חוכמה, יסוד נפלא ביותר. הקדוש ברוך הוא אסר לעשות מזבח מעץ. אומרת התורה בפרשת יתרו, מזבח אדמה תעשה לי, ועם מזבח אבנים תעשה לי. הקדוש ברוך הוא רוצה מזבח או מאדמה או מאבנים. שואל המשך חוכמה, ולמה שלא יעשו מזבח מעץ? מזבח מעץ, תעשה אותו מעץ. למה לא? למה אסרה תורה רק מזבח אדמה, מזבח אבנים? אומר המשך חוכמה דבר נפלא. ולהורות כוונה זו, מבאר המשך חוכמה, עץ צריך שישקו אותו. עץ לא משקים אותו, הוא לא צומח. עץ, אם הוא לא, אתה לא נותן לו מים, הוא לא גודל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אתיר לך לעשות מזבח מעץ, אתה יודע מה פירושו של דבר? פירושו של דבר, שכביכול אתה נותן לי משהו. כמו שאתה משקה את העץ במים, אז העץ גודל, אז תחשוב שאתה מביא לי קורבנות, אתה מגדל אותי על ידי זה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא מגדל אותי על ידי קורבנות. כמו אדמה ואבן, אין להם שום תוספת במה שאתה נותן להם. תשפוך חצי טון המים על האבן, היא גודלת, היא לא תגדל אפילו לא במילימטר. תשפוך על החול, אם אין שם זרעים, או האדמה לא אין לה שום דבר. הנה בחוף הים, תראו כמה מים באים על החול. צומח שם משהו, שום דבר, רק זפים יש שם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אתיר לך לעשות מזבח מעץ, אתה יודע מה פירוש הדבר? אתה תחשוב שאתה מביא לי קורבנות, אתה מגדל אותי, כמו שהעץ, אתה נותן לו מים, הוא גודל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תעשה מזבח אדמה, תעשה מזבח מאבנים. שום תועלת אין לעבד אם תשפוך עליה חצי טון המים. שום תועלת לו. ולכן אומר עליו המשך חוכמה, ולהורות כוונה זו, ציווה יתברך לעשות מזבח אבנים ולא יהיה בו שום עץ, להתבונן. כמו שהמזבח מקום הקורבנות הוא דבן שאינו ניזון ואינו צריך למים ומזון, כי כל עניין הקורבנות הוא לא לסיבת הזנה ותוספת בשלמותו. זה לא כדי להשלים את מעלתו של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא המהווה את כל הקורבנות, הוא נותן לך את כל הקורבנות, אז מה יש לך לתת לו? וזה מה שכתוב כאן במשך חוכמה, זהו העניין כי המשפט לאלוקים הוא. על פי זה תבין, למה ציווה הקדוש ברוך הוא לא תיטל לך אשרה כל עץ אצל מזבח השם אלוקיך? למה אסור לטעת אשרה? כי אשרה זה עץ. ואם אתה תיטע אשרה אצל מזבח, אתה תחשוב שכמו שאתה בא להשקות את האשרה, גם את המזבח כביכול, אתה נותן לקדוש ברוך הוא קורבנות, ואתה נותן לו תוספת על ידי זה. והקדוש ברוך הוא מהווה את הכל ולא צריך את זה. אסר הקדוש ברוך הוא שיביאו את האשרה שיעשו אותה מעצים, כדי שלא תחשוב לרגע שכמו שהעץ צריך מים, ככה הקדוש ברוך הוא צריך את הקורבנות. מה זה קשור לענייני המשפט? וכאן מסכם המשך חוכמה. ברגע שהקדוש ברוך הוא כתב, כך אומרת הגמרא במסכת שבת, כל דיין הדן דין אמת לאמיתו של תורה, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כל דיין שדן דין אמת לאמיתו של תורה, נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. והנה, במעשה בראשית, לא כיוון הבורא יתברך במציאות שום תועלת ותוספת לעצמותו יתברך. זה שהקדוש ברוך הוא ברא אנשים, זה לא שיש לו תועלת שירחו כאן אנשים למטה, לא זו התועלת. מדרך הטוב להיטיב, כי הקדוש ברוך הוא טוב, ורצה להיטיב איתנו, אז הוא ברא אותנו. אנחנו אומרים בכל בוקר, בני עדות אשכנז, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. ואחרי ככלות הכל, כשהכל ייגמר, לבדו עם לוח נורא, הוא תמיד מלך, הוא לא צריך אותך שתצעק לו, אתה מלך. הוא לא צריך אותך שתצעק, אתה צועק, אתה מרגיש את הקרבה שלך למלך, זה הקרבה שיש לך לקדוש ברוך הוא. אבל לא שהוא צריך את זה.
ואין לו שום תוספת בזה שיושבים כאן אנשים וצועקים, אני מלך. הקדוש ברוך הוא מהווה את כולם, הוא לא צריך שאנשים ייתנו לו משהו. הטובה שלך שאתה נותן לו, הטובה היא בשבילך, אתה גודל, כי אתה קרוב יותר למלך. אבל לא שהמלך מתווסף לו דבר על ידי זה. אומר המשך חוכמה, ברגע שדיין דן דין אמת, הוא נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא בנה את העולם לתועלת שלו, הוא בנה את זה לתועלת של אחרים. דיין צריך לדון לא לתועלת שלו, אלא לתועלת של אחרים. כמו שהקדוש ברוך הוא דן לתועלת העולם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כל דיין דן דין אמת נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא. אסור שלדיין תהיה מחשבה אחרת, חוץ מזה, כדי להיטיב לאחרים ולדון אותם על פי דין תורה. באה התורה וכותבת לך, משה רבינו בפרשת השבוע, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, לא תיקח שוחד, לא תכיר פנים, ולא תתן משפט. למה? כי לא תיתן לך אשרה אצל המזבח. האשרה אצל המזבח, הקדוש ברוך הוא לא מרשה אשרה, כדי שלא תחשוש שאתה נותן לו משהו. אסור לך לתת שוחד, כי לא השוחד הוא המטפל. דיין אמור לדון על פי דין תורה, ומהי דין תורה? לדון אך ורק כדי להיות שותף של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מדרך הטוב להיטיב, רק לחשוב על השני ולא לחשוב על עצמך. אם אתה מתה משפט, אם אתה מכיר פנים, אם אתה לוקח שוחד, אתה חושב על עצמך, אז אתה לא יכול להיות שותף של הקדוש ברוך הוא למעשה בראשיס. אלה הדברים של המשך חוכמה, אמרתי אותו בקצרה, מי שירצה יעיין שם בפנים, יש כאן הרבה דברים נפלאים של המשך חוכמה כאן בתחילת הפרשה. היינו רוצים ללכת לביור נוסף, והביור הנוסף הזה מופיע במשך חוכמה, סליחה, לא משך חוכמה, בכלי יקר, בפרשת משפטים. כדי להבין את הדברים שלו, צריכים להקדים כמה וכמה הקדמות. לאחר ההקדמות, נוכל להבין את היסוד. בספר מלאכים א', בפרק י', פסוק י' ח', כתוב בפסוק, ויעש המלך כיסא שן גדול, ויצפהו זהב מופז. אנחנו עוברים עכשיו לכיסא של שלמה. בכיסא של שלמה יש מעט מאוד פסוקים בספר מלאכים, יש כמה פסוקים בספר דברי הימים, אבל העיקר מופיע בדברי חז"ל. אז קודם כל נקרא את הפסוקים. ויעש המלך שלמה כיסא שן גדול, ויצפהו זהב מופז. זהב מופז זה זהב יקר מאוד, שעשוי מזהב שנקרא פז. שש מעלות לכיסא. הכיסא היו לו שש מדרגות. וראש עגול לכיסא, וידות מזה ומזה. לכיסא היה עגול, והיה לו ידיות משני צדדים. ושניים עריות עומדים אצל הידות. איפה שהידיות עמדו שני עריות. ושניים עשר עריים עומדים שם על שש המעלות מזה ומזה. על המדרגות, על כל צד של המדרגה, עמד אריה. משני הצדדים שתי אריות. לא נעשה כן לכל הממלכות. באף מלכות לא היה כזה כיסא כמו שהיה לשלמה. טוב, איך היה מותר לעשות את הכיסא בצורה הזאת? איך מותר לעשות אריות, דמויות? על זה דן תוספות במסכת יומא דף נ"ד עמוד ב'. מי שירצה יעיין שם בהרחבה גדולה איך היה מותר לשלמה לעשות את זה. לפני שניגש לעניין, מי שמדבר בהרחבה גדולה על הכיסא של שלמה, זה התרגום שני במגילת אסתר. התרגום שני במגילת אסתר מדבר בהרחבה גדולה על הכיסא של שלמה. אנחנו נקריא קטע קטן מדברי ילקוט שמעוני במגילת אסתר, על הפסוק שמופיע במגילת אסתר, שהחשברוש ישב על כיסא, כשבט המלך החשברוש על כיסא מלכותו. מופיע בגאון מווילנה, בביורו למגילת אסתר, שהחשברוש יתחשק לו שיהיה לו כיסא כמו למלך שלמה. מה הבעיה לקחת את כיסא שלמה האורגינל? כתוב במדרש במגילת אסתר שכל מי שעלה לשבת על הכיסא של שלמה הפך להיות נכה. הראשון היה נבוכדנצר. ברגע שנבוכדנצר עלה וניסה לשבת על הכיסא של שלמה, כתוב שאחד האריות הכניס לו מכה והפך אותו לנכה. אחריו הגיע פרעה, אחד הפרעונים של מצרים. פרעה, כל המלך שהיה במצרים קראו לו פרעה. זה היה בסדר עד, כמו להבדיל, או להבדיל אותו דבר, כמו שיש אצל הנצרות, יוחנן הראשון ויוחנן השלישי,
בקיצור, כל אלה זה כולם יוחנן. אז ממילא, ככה זה נחשב כולם, גם אצל פרו, היה פרו, אחד הפרואים הגיע לארץ ישראל וניסה לעלות על הכיסא, ואחד האריות נתן לו מכה, כתוב במדרש, והפך אותו להיות נכה. לכן קוראים לו פרו נכו. פרו נכו קיבל 100% נכות על ידי זה שעלה על הכיסא של שלמה. נו, על הכיסא של שלמה אי אפשר לעלות. לכן אי אפשר לעלות, כי הכיסא הזה הוא כיסא של הקדוש ברוך הוא. כתוב בספר דברי הימים, וישב שלמה על כיסא השם למלך. הכיסא הזה נקרא בשם כיסא השם, תכף אנחנו נראה למה. ושלמה המלך ישב על כיסא השם. אז ודאי שפרו לא יכול לשבת על הכיסא, ודאי שנבוכדנצר, כל אחד שבא חטף מכה, וממילא אף אחד לא רצה לעלות על זה. כבר יש שני עדים יקום דבר, גם נבוכדנצר וגם פרו, אז יותר לא נגעו בכיסא. אחשוורוש, ברוך השם, חגג 3 שנים למלכותו, התחשק לו כזה כיסא. זה באמת כיסא מיוחד מאוד, התחשק לו כיסא כזה. כתוב בחז"ל, כך מביא הגאון מווילנה, כתוב בחז"ל שהמומחים לעשיית כזה כיסא, הכיסא הזה היה מורכב מהמון מכונות שהפעילו את הכיסא הזה, האריות היו זזים, הנשרים היו פותחים כנפיים, היה טקס שלם סביב הכיסא הזה, והם רצו כזה כיסא. המומחים לעני כיסאות האלה היה, ישבו בשושן הבירה, זה היה מקום המרכז שלהם, אבל שושן אז לא הייתה בירה, שושן הייתה אז עיר רגילה, אני לא יודע אם טהרן הייתה עיר הבירה או משהו מהסוג השני, אבל אחד המדינות בפרס היו עיר הבירה, והתחשק לחשוורוש כזה כיסא, הביא להם את התמונה של הכיסא, הראה להם איך זה עובד, אמר בבקשה כזה כיסא, אמרו אין בעיה נייצר אותו. ייצרו את הכיסא, עשו אותו במתכונתו, אחרי שעשו אותו במנקותו, רצו להעביר אותו לעיר הבירה. הכיסא לא עבר. אי אפשר היה לנייד את הכיסא משושן אל עיר הבירה. אמר אחשוורוש, אם אי אפשר לנייד את הכיסא, נעביר את עיר המלוכה לשושן. אומר הגאון מווילנה, כל זה כי מרדכי גר בשושן הבירה. אם מרדכי גר בשושן הבירה, כדי שהוא יהיה נגיש להצלת כלל ישראל, אז עבר אחשוורוש מעיר הבירה והפך את שושן להיות בירה. הכל בגלל מרדכי היהודי. אלה דברי הגאון מווילנה בדרך הפשט ממגילת אסתר. מי שרוצה לדעת מה זה כיסא שלמה, אנחנו צריכים לקחת 2-3 יום לעבור על חז"ל עם מה זה כיסא שלמה. יש על זה אברבנאל בספר מלכים, ורבינו בחיי בפתיחה לחומש, בהקדמה שלו לחומש בראשית, מדבר רבינו בחיי בהרחבה גדולה על כיסא שלמה. אני רוצה ברשותכם להקריא 10-15 שורות. הנה אמרו חז"ל, פסוק שהופיע בספר דברי הימים, וישב שלמה על כיסא השם למלך. והנה אמרו חז"ל, שלמה מלך על העליונים ועל התחתונים. ויש לך התעורר, מדוע קרא את כיסא שלמה כיסא השם? ואיך יכול הכתוב להמשיל כיסא של חול לכיסא קודש? כיסא השם לשלמה המלך יושב על כיסא השם, כיסא השם זה כיסא הכבוד. קוראים לכיסא ששלמה יושב עליו כיסא השם? אבל העניין הוא, כי כיסא שלמה הוא דוגמה לכיסא הכבוד. כותב רבינו בחיי בהקדמה לחומש בראשית. והנה חכמי האמת, אשר דבריהם כדורבנות, הביאו על זה מאמר מעורר נפלא. רחוק כשמן הטוב, מאמר מאיר עיני השכל ומבהיר כברק, ומן המאמרים אשר פיזרו בספריהם, גנזו והצפינו במדרשיהם, והוא שאמרו. תני רבי חייא, מלך גימטריה 90. מלמד שאין כבודו של הקדוש ברוך הוא שורה בפחות מ-90,000 רבבות מלאכים. והמלך שלמה 90,000 כיסאות לפניו. 90,000 כדרי זהב היו לו סביב לכיסא, ושם יושבים החכמים ותלמידיהם, סגנים, כהנים ולווים. ו-70 קתדראות כנגד הכיסא ל-70 הסנהדרין, ושני קתדראות נגדו, אחת לגד החוזה ואחד לנתן הנביא. ואחד כיסא לימינו לבת שבע אמו, אומר רבינו בחיי. והידות אשר בכיסא, ו-12 אריות, הכל דוגמה. הידות הם שני המידות שהקדוש ברוך הוא ברא בהם את העולם. חסד וגבורה, שנאמר אף ידי ידה ארץ וימיני תפחה שמיים. ו-2 האריות הם כנגד 2 המלאכים, מיכאל וגבריאל. אחד לימין ואחד לשמאל. ו-12 אריים, 12 מנהיגים מקדימים את הכיסא, 3 לכל רוח, כאימה שהקיפו את המשכן, השבטים. ומאין ידע שלמה תכסיסי רם ונישא ומתנשא?
מאיפה ידע שלמה איך לבנות את כיסא הכבוד שיהיה כנגד, את הכיסא שלו כנגד כיסא הכבוד? הכל כותב רבינו בחיי, הוא למד מהתורה הקדושה. כל הסודות איך בנוי כיסא הכבוד תמון בתוך התורה הקדושה. לכן זה מקדים את חומש בראשית, כי רבינו בחיי אומר, שלמה בונה כיסא השם כנגד כיסא הכבוד. מאיפה הוא לקח? כל התכסיסים של רם ומתנשא וידורי השרה והעוצמה והמעלה הנפלאה אשר בכיסא הכבוד, מאיפה זה? כל ידע זה והשיג בחוכמת התורה, ומאין תבוא לו המלכות להיות מולך בעליונים, אלא מתוך חוכמת התורה שהיא מן המיליונים. עד כאן ההקדמה של רבינו בחיי. אני רוצה להקריא לך איך היה נקרא, נראה את כיסא שלמה. אתה עוד לא יודע איך הוא נראה. אתה רוצה לראות איך הוא נראה? בוא נראה. אני מקריא על קוד שימוני, מגילת אסתר, תף תף ריש ממבר. אומר המדרש, ויעס שש מעלות לכיסא, וכל מעלה ומעלה מחובשת באבנים טובות ומרגליות, לבנות, ירקרקות, אדמדמות. יש בהם כזכוכית יפה, קריסטל, ואילני תמרים היו מקיפים לכיסא, מחוסים בבגדי שש לבן, ועל ראשיהם טווסים של שן, מכוונים כנגד גפי נשרים, ושני עריות של זהב עומדים על מעלה ראשונה, ושני עמודים של שיש היו עומדים על ראש העריות, ושני כפנים של זהב עומדים משני צידי הכיסא, מצילות על ראשי העמודים. ושני העריות של זהב, חלולים היו עומדות כנגד הראשון, והיו מלאים בסמים, שהיו זולפים בסמים שהיה המלך שלמה עולה. ושש קתדראות של זהב משני צידי הכיסא, אחד לכהן גדול ואחד לסגן. ושבעים קתדראות מקיפים לכיסא של שבעים הסנהדרין. וכשהיה המלך שלמה עולה לכיסא, היה נותן רגלו על מעלה, שם אותו על מדרגה הראשונה, חוזר גלגל של מנהיגים, מתחיל להפעיל מנוע של גלגלים, מתחיל לעבוד, וברגע שהוא דורך על זה, הוא כנראה נותן לחיצה על איזשהו מנגנון, והוא משחרר את האריה הראשון שמופיע על המדרגה, והיה אריה שולח את ידו, ואז תופס אותו שלמה המלך, מחזיק את היד של האריה ועולה מדרגה הראשונה. והנשר מוציא מצד שמאל, והוא מחזיק אותו על יד שמאל. והמלך נשען עליהם ועולה, וכך היה עושה על כל מעלה ומעלה. שהיה עולה לראש הכיסא, הנשרים פורסים גפיהם, ועולים במנהיגים, והיו מכסים למעלה על ראשו של מלך. מנוע היה מתפעל את זה, היו הנשרים פותחים את הכנפיים, בן פורת יוסף. והיו מכסים את ראשו של מלך. יוצאת יונה של זהב, יורדת מן העמוד על ידי מנהיגין, על ידי מנוע, ופותח את הארון הקודש, לוקחת את ספר התורה, ונותנת תוך ידו של שלמה לקיים מה שנאמר, והייתה אמו, וקרא בו כל ימי חייו. אז היונה מוציאה את הספר תורה, נותנת ביד של שלמה. וכשהיו הכהן גדול והזקנים שואלים בשלום המלך, יושבים ממינו ומשמאלו ודנים עמו הדין. וכשמעלים את העדים לפני שלמה, היו מנגינות פוקעים, גלגלות חוזרים, עריות נוהמים, נשרים פורחים, טווסים רצים, ולמה? כדי לחטוף את ליבם של העדים שיעידו אמת. עד כאן דברי חז"ל, תמצאו את זה בקיצור נמרץ, בתוספות מסכת יומא, דף נ"ד עמוד ב', להסביר איך היה מותר לעשות את כל הצורות האלה על כיסא שלמה. טוב, עד כאן ההקדמה. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת, באים חז"ל ושואלים שאלה. דבר ראשון, תשימו לב מה היה כאן. היה כאן עריות והיה כאן נשרים. עריות ונשרים, מי שיודע, בכיסא הכבוד ישנם ארבע דמויות. יש לך רגל אחת עשויה מדמות של אריה, ורגל אחת עשויה מדמות של שור, אחד עשויה מדמות של נשר, ואחד עשויה מדמות של אדם. ארבע דמויות בכיסא, כנגד זה יש כאן עריות ונשרים, אלה המושגים שיש כאן בשלמה, לא מופיע כאן שהופיע פה היפופוטם. כל מה שמופיע פה זה מלכויות, כמו שכתוב שהקדוש ברוך הוא יושב למלך על כל המלכים, ולכן האריה הוא מלך החיות, השור הוא מלך הבהמות, הנשר הוא מלך העופות, האדם הולך על כולם, ועליהם יושב הקדוש ברוך הוא. טוב, באים חז"ל במדרש שוחר טוב בתהילים במזמור עין ב', מביאים פסוק בתהילים, ביקש שלמה המלך, ביקש דוד המלך, לשלמה אלוקים משפטיך למלך תן. שואל המדרש, מה ביקש כאן דוד המלך על שלמה? אומר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, תן משפטיך למלך, תן לבן שלי שלמה שידון ויהיה מלך כמו שאתה דן. למה?
כשם שאתה דן בלי עדים ובלי התראה, כך יש שלמה דן בלי עדים ובלא התראה. דוד המלך מבקש בקשה מאוד מעניינת. מה הוא מבקש? כמו שהקדוש ברוך הוא דן בלי עדים, אנחנו נאמר את זה בעזרת השם בראש השנה, הדן יחידי לכל באי עולם, כמו שהקדוש ברוך הוא דן יחידי, מבקש דוד המלך שהבן שלו שלמה גם הוא ידון יחידי. שנאמר, וישב שלמה על כיסא השם, וכי אפשר לו לאדם לישב על כיסא השם? אתה יכול לשבת על כיסא השם, אתה עושה משוואה. ועלו כתיב, קורסי שביב דינור, אומר המדרש. הכיסא של הקדוש ברוך הוא כולו אש, איך אתה יכול לשבת? אלא שהוא כיסא השם לגבי הדין. מה הקדוש ברוך הוא דן בלי עדים ובלי התרועה? כך שלמה המלך דן בלי עדים ובלי התרועה. שואל המדרש, איפה הוא דן בלי עדים? אומר המדרש, המשפט הראשון שהגיע לשלמה, באו אליו שתי נשים, שאחת מת לה הילד, ואחת הילד שלה היה חי, זאת אומרת בנך מת, וזאת אומרת לא, כי בני החי הוא בנך מת, ובא לפני שלמה הדין, אמרו לו, בבקשה, תכריע. נו, שלמה המלך יושב על הכיסא, אין עדים, מי יגיד לו של מי הילד? אין בדיקת DNA, אין שום דבר, על מה תבדוק? יש אחד מת, אחד חי, אתה לא יודע מי שייך למי, זה לא השכלול של היום, עם המעבדות של היום, אתה לא יכול לדעת. נו, מה עושים? התחיל שלמה נובע בחוכמה, אמר, צפה הקדוש ברוך הוא שהדין הזה עתיד לבוא, לפיכך ברא לאדם, זוגות, שני עיניים, שתי אוזניים, שתי נקיבי חותם, שתי רגליים ושתי ידיים. אפשר לחתוך לחצי, לכל אחד יישאר אוזן אחת, עין אחת, יד אחת, רגל אחת. זה ניתן לחלוקה. אם אתה חותך חצי, לכל אחד יש נחיר אחד באף. הכל מסתדר, חלוקה של חצי. טוב? אומר שלמה המלך, גזרו את הילד. תחתכו את הילד לשתיים. כך אומר שלמה. אומר רבי יהודה ברבי אלוהי. אם אני הייתי שם, הייתי שואל אותו, לא די שאחד מת, השני ימות. מה אתה אומר תחתכו? יש כאן אחד שנשאר חי, אחד בטוח מת, תחתכו אותו, מה עשית? אתה הורג אחד. מה זה לחתוך אותו? מיד התחילו היועצים של שלמה ואומרים, אי לך ארץ שמלכך נער. איך אתה פוסק הדבר כזה? זה פסיקה של נער. כיוון שאמרה אישה, תנו לה את הילד החי והמת אל תמיתו, יצא בת קול ואמרה, היא אמו, זאת האמא. כיוון שראו ישראל כך, הם פתחו כולם ואמרו, אשרך ארץ שמלכך בן חורין. לפני חצי שעה הוא היה נער, פתאום שהאימא אמרה, תנו את הילד, כולם אמרו, יש, זה המלך שלנו. איך הוא פוסק דבר כזה? איך הוא יודע לפסוק, תחתכו את הילד? ובא אימא ואומרת, תנו את הילד, רק המת על תמיתו. בא בת קול ואומרת, היא האימא. למה יוצאת בת קול? אומר המדרש, זה מה שביקש דוד המלך מהקדוש ברוך הוא. לשלמה אלוקים משפטיך למלך תן. תן לו את היכולת לשפוט כמו שאתה שופט, בלי עדים ובלי אסרואה. ביקש את זה דוד המלך, אמר הקדוש ברוך הוא, ביקשת, קיבלת. אומרת הגמרא במסכת מקץ, אותו דבר מופיע במדרש שחרתו בתהילים. בשלוש מקומות יצא בת קול ואמרה שהדין דין אמת. האחד יצא אצל בית דין של שם, ברגע שבא תמר ואמרה, הקרנה, למי החותמת והפתילים? אמר יהודה, צדקה ממני. שואלים חזל, מי אמר לך שזה ממנו? אולי היה מישהו אחר? יצא בת קול ואמרה, לא, זה ממנו, זה מיהודה. הפעם השנייה אצל שמואל שאמר, את שור מי לקחתי? ואמרו, לא השקטנו? ויומר, כתוב בפסוק, ויומר עד. מה זה ויומר? אז צריך לומר, ויומרו עד. יצא בת קול ואמר, אני מעיד, שהוא לא לקח מאף אחד שום דבר. הפעם השלישית אצל שלמה המלך, יצא בת קול ואמרה, היא האמא. לכן זה נקרא בשם כיסא השם. למה כיסא השם? הוא דן בלי עדים. הקדוש ברוך הוא ישב כביכול איתו. אלוקים ניצב בעדת כל. הקדוש ברוך הוא היה איתו. לכן הוא יושב על כיסא השם. כי הוא היחיד שזכה לדון. הדין הזה היה בלי עדים. אלה הדברים שכותב המדרש שוחרתו בתהילים במזמור האימבט. כל ההקדמה הזאת אנחנו צריכים בשביל החלק הבא, ולאחר החלק הבא נוכל להציב את השאלות. חז"ל בשלוש מקומות שואלים למה יש שש מעלות לכיסא. למה לא שמונה? למה לא חמש? למה לא שלוש? מה זה חמש שעה לשש מעלות לכיסא? מה זה המספר הזה? מביאים חז"ל אולי עשר סיבות
למה עשה שלמה המלך שש מעלות לכיסא. אני מקריא אסתר הבא, פרשה א' אות י', במדבר הבא, פרשה י' ב' אות י' ז'. ויביאו את קורבנם לפני השם שש עגלות צב. בתחילת פרשת נשא, אומרת התורה, חוץ ממה שהנשיאים הביאו קורבנם, קורבנו כערת כסף אחת, 30 ומה משקלה, הביאו הנשיאים דבר אחד משותף, עגלה לשני הנשיאים. ביחד הביאו שש עגלות. שואלים חז"ל, למה הביאו שש עגלות? אומר המדרש, שש כנגד ששת ימי בראשית, שש כנגד שישה סדרי משנה, שש כנגד אימהות. פלא גדול מה שכתוב כאן, קיבלנו פה עוד שני אימהות. רק לפני חצי שנה אמרנו ארבע מי יודע, ארבע אני יודע, ארבע אימהות, פתאום קיבלנו פה עוד שתי אימהות. שש כנגד ששת האימהות, שרה, רבקה, רחל ולאה, בלהה וזלפה. רב הונה אמר, שש עגלות צב כנגד שש מצוות שהמלך מצווה עליהם. למלך יש שש מצוות, לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, כסף וזהב לא ירבה לו מאוד, לא תתה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד. יש לו שלוש מצוות של מלך ושלוש מצוות של דיין. במדרש אסתר הבא מופיע קצת שינוי. שש מעלות לכיסא, כנגד מה? כנגד שישה רקועים. שואל המדרש, שישה רקיעים? הלא יש שבעה רקיעים, איך אתה אומר שישה? אומר המדרש, כנגד הכיסא השביעי, הרקיע השביעי, הם לא הביאו. לא עשו גם מעלה נוספת. למה? זה כבר הקדוש ברוך הוא נשאר שם. איפה שהקדוש ברוך הוא נמצא, כנגד זה לא עשו. שש כנגד שש ארצות, ארץ, אדמה, ארכה, גיא, צייה, נשייה וטבל. שש כנגד שישה סדרי משנה, שש כנגד שישה ישש ימי בראשית, שש כנגד ששת האימהות. אומר היפה ענף על מגילת אסתר, מובן טוב מאוד. שש כנגד ששת הרקיעים, ושש הוא אומר, כי מלך שלמה המלך גם העליונים וגם על התחתונים. אז לכן כתוב כמה מדרש, שש כנגד ששת הרקיעים, ושש כנגד ששת הארצות. שישה סדרי משנה לומר לך ששלמה פסק על פי תורה שבכתב ועל פי תורה שבעל פה. וששת האימהות לומר לך, כמו שאתה מחשיב את בלהה וזלפה במניין האימהות, ככה תכניס גם את רות המואביה בתוך כרם ישראל. הלא דוד המלך בא מרות המואביה, ושלמה המלך הוא הבן של דוד, אז תגיד הוא בא מרות, אם הוא בא מרות אז אולי יש איזה פסול, ואם לומר לך שגם בלהה וזלפה נכנסים למניין האימהות, אז גם רות המואביה כשרה להיכנס לכרם ישראל. כך אומר היפה ענף. בספר מוסר הנביאים על ספר מלוכים, הוא כותב, למה הוא עשה שש מעלות לכיסא כנגד ששת ימי בראשית? כי כתוב בגמרא במסכת שבס שכל דיין הדן דין אמת נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אז הוא עשה שש מעלות לכיסא כנגד ששת ימי בראשית, היות והכיסא של שלמה היה כיסא שהוא דן בו, אם הוא דן בו אז היה כנגד דיין שנעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. עד כאן ההקדמה. עכשיו הגענו לנקודה שקשורה לפרשה שלנו. אומר המדרש, המדרש מופיע במדבר הבא, י' ב' י' ז'. כיוון שעלה שלמה על המעלה הראשונה, יצא כרוז מהמדרגה והכריזה, לא ירבה לו נשים. כיוון שעלה על מדרגה שנייה, יצא הכרוז ואמר, לא ירבה לו סוסים. כיוון שעלה על מעלה שלישית, אמר הכרוז וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. עלה לשב על מדרגה רביעית, יצא הכרוז ואמר לא תתה משפט. עלה לשב על מעלה חמישית, יצא הכרוז ואמר לא תכיר פנים. עלה לשב על מעלה שישית, יצא הכרוז ואמר לא תיקח שוחד. כיוון שבא לשבת, אומר המדרש, יצא כרוז ואמר לו, דע לפני מי אתה יושב, לפני מי שאמר והיה העולם. מופיע כאן במדרש איך עלה שלמה, ובכל מדרגה מה הייתה המדרגה מכריזה. עד כאן, על פי מה שכתוב כאן, הכל מובן טוב מאוד. לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, ולא ירבה לו כסף וזהב, אלה מצוות המלך. הוא עולה לשבת על כס המלכות, הוא הולך לדון. אז לא תתה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד. עד כאן, הכל מובן, הכל מסודר. אבל מה נעשה שבפרשת השבוע שלנו, פרשת שופטים, אומר המדרש, אומר רב אחי, בואו ראה שש מעלות לכיסא של שלמה, שנאמר שש מעלות לכיסא. ובפרשתנו אומר המדרש ישנם שש שלבים. מה? לא תתה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד.
לא תיטל לך אשרה כל עץ, לא תקים מצבה, ולא תסבח להשם אלוקיך אשור עושה אשר יהיה בו מום. אומר המדרש בפרשת השבוע, היה שלמה עולה לכיסא, מעלה ראשונה הייתה מכריזה לא תתה משפט, מעלה שנייה הייתה מכריזה לא תכיר פנים, השלישית לא תיקח שוחד, הרביעית לא תיטל לך אשרה כל עץ אצל המזבח, החמישית לא תקים לך מצבה, והשישית, אומרת המדרגה, הציבור השישית, אסור לך לא תסבח להשם אלוקיך שור עושה. עד כאן ששת המדרגות. בא הכלי יקר בפרשת משפטים בחומש שמות, ושואל, אני לא מבין. בשלמה מה שכתוב במדרש בפרשת במדבר, מובן טוב מאוד. הקריאה הראשונה לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, ולא ירבה לו כסף וזהב, קשור למלך. שלוש המדרגות הנוספות, לא תתה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד, הוא הולך לדון. מה הקשר? על פי מה שכתוב בפרשה שלנו, שהקרוז מקריא, מדרגה ראשונה, לא תתה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד, לא תיטל לך אשרה כל עץ, לא תקים לך מצבה, ולא תביא מום למזבח. מה זה קשור לכיסא של שלמה, שלושת הלווים האלה? אם זה לווים שנאמרו לכהנים, מה זה קשור אליו? ואם אתה רואה ששלמה מתחיל לעלות על הכיסא כדי לדון, והכיסא שלו נקרא בשם כיסא השם, למה הוא נקרא כיסא השם? מה הקדוש ברוך הוא דן בלי עדים ובלי התרועה? גם שלמה המלך דן ככה. אתה עולה לשבת על כס המשפט, מביאים לך את כל הדינים שקשורים למשפט. מה קשור למשפט? לא תתה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד, לא תיטל לך אשרה כל עץ קשור למשפט, לא תקים לך מצבה קשור למשפט, לא תביא קורבן שיש בו מום, גם הוא קשור למשפט. יוצא שכל ששת המצוות האלה שהיו על המדרגות של שלמה, כולם קשורות אל דיני המשפט. אם ככה נשאלת השאלה, מה זה קשור לענייני המשפט? שאלה נפלאה של הכלי יקר בפרשת משפטים. אומר הכלי יקר יסוד, וקודם כל נגיד את היסוד שלו, ומשם ואילך נוכל להסביר את הדברים, ולהתחבר בסייעתא דשמיא אל ימי הדין והרחמים הבאים עלינו לטובה. אומר הכלי יקר, בסוף פרשת יתרו, לאחר מעמד הר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא, נקרא את הפסוקים בפנים, מזבח האדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך, את צונך ואת בקריך, בכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. מצווה הקדוש ברוך הוא לעשות מזבח אדמה. דבר נוסף, במזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה אתם גזית, כי חרבך ענפת עליה ותחל אליה. מיד אחרי זה פותחת התורה את הפרשה הבאה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. שואלים חז"ל, מה הקשר בין אלה המשפטים אשר תשים לפניהם לציווי על המזבח? אומר כאן רש"י, שתשים סנהדרין אצל המזבח. הקדוש ברוך הוא רוצה שהסנהדרין ישבו במקדש, בלשכת הגזית, שם הקדוש ברוך הוא רוצה. שואל הכלי יקר, הכל נפלא. אבל עדיין לא נבנה משכן. אם לא נבנה משכן, עוד אין מזבח. מה הקדוש ברוך הוא מיד מצווה אותך, תעשה מזבח אדמה ומזבח אבנים? בפרשת תרומה תצווה, אחרי שהקדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, תכתוב שהקדוש ברוך הוא רוצה שיעשו את זה מזבח אדמה, ויעשו את זה מאבנים, ולא תניף עליהם גרזן. באה התורה ואומרת, לא, היות ואני הולכת לומר לך ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפני שאני מצווה אותך על דיני משפט, אני רוצה לצוות אותך למזבח. מה הקשר? אומר הכלי יקר, התורה רצה לומר לנו דבר אחד. תסתכל לפני אלה המשפטים, לפני שאתה בוחר דיינים לעשות משפטים, ועל דינים כבר נצטוו ישראל במראה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו עוד לפני קבלת התורה מצטבו ישראל למנות דיינים. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, דיינים אלה המשפטים, כל דיין שאתם ממנה תבדוק אותו במזבח. כל מה שפסלתי ואסרתי במזבח אסרתי בדיינים. אומרת התורה, מזבח אדמה, מזבח אבנים ואלה המשפטים. תמיד תסתכל מה אני קבעתי לגבי מזבח, ומה שקבעתי למזבח זה נפקא מינה לגבי דיינים. וכאן מתחיל הכלי יקר, שלב אחרי שלב לבאר את הדברים. יש כאן ארבעה עמודים בכלי יקר, אנחנו נאמר את זה בקצרה ממש. ניקח את המצווה השנייה. אומרת התורה, אסור לעשות מצבה. לא תקים מצבה אשר שנא השם אלוקיך. מה זה מצבה?
הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיעשו מזבח ממצבה. מה הוא כן רוצה? מזבח אבנים תעשה לי. תעשה זה מאבנים. שואל הקליוקור, מה ההבדל בין מצבה לאבנים? מצבה זה גם אבן. אומר הקליוקור, מצבה זה אחד, אבנים זה הרבה. אז מה נפקא מינה? אומר הקליוקור, בתחילה התיר הקדוש ברוך הוא על דיין אחד לדון. גם דיין אחד יכל לדון. כיוון שניתנה תורה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, צריך למנות דיינים. מינימום 3, סנהדרין קטנה 23, סנהדרין גדולה 71. 3, אלוקים ניצב בעדת כל. 3 דיינים, זה מה שצריך להיות. אם צריך 3 דיינים, אז כבר אסור לדון יחידי. אם אסור לדון יחידי, בא הקדוש ברוך הוא ואומר, בעבר מצבה הייתה מותרת. אם מצבה הייתה מותרת, גם היה מותר לדון יחידי. היום הוא אומר, אחרי שניתנה תורה, אין יותר לדון יחידי. אם אין לדון יחידי, אומר הקדוש ברוך הוא, לא תקים לך מצבה. מצבה זאת אבן יחידה. אלא מה? מזבח אבנים תעשה לי. רק אבנים הרבה, תיקח דיינים הרבה, אל תדון יחידי. יוצא שעליו הזה, שלא תקים לך מצבה, מה בא לומר? בא לומר שלא תיקח רק דיין אחד, אלא תיקח 3 דיינים, זה המינימום. סנהדרין קטנה 23, סנהדרין גדולה 71. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ממשיך הכלי יקר ואומר לציווי הבא. מה הציווי הבא? התורה אוסרת להקריב על המזבח שור עושה אשר יהיה בו מום. איזה מום? התורה כותבת בפרשת ראה, קראנו בשבוע שעבר, פרק תדבר, אומרת התורה, בוא נקרא את הפסוק בפנים. אומרת התורה בפרק תדבר, אסור להקריב מומים לגבי המזבח, וכי יהיה בו מום, פיסח או עיוור, כל מום רע, לא תזבחנו להשם אלוקיך. אומרת התורה בפרשת השבוע, שור עושה אשר יהיה בו מום, לא תקריב, אפילו מום עובר. שואל הכלי יקר, למה התורה בחרה שתי מומים, פיסח או עיוור? אומר פשוט מאוד, כי אותם פסולים שנעברו לגבי המזבח, שזה פיסח או עיוור, נאסר גם לדיינים. למה? כי אומרת לך התורה, מי שלוקח שוחד מהאונייה, הוא נהיה עיוור. מי שמתה משפט, אומר הכלי יקר, נעשה צולע. אומרת התורה, אל תקריב למזבח, שור עושה, שמה יש בו? פיסח או עיוור. מה זה פיסח? שהוא בעל מום והוא צולע. אם הוא צולע, פירוש דבר שהוא מתה משפט. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מרשה דיינים שמתים משפט. דבר נוסף, אני לא מרשה, אני גם לא מרשה דיינים שלוקחים שוחד. ממילא כל המומים שנעברו לגבי פסולי בית המקדש להקרבה על המזבח, נאסרו גם אצל הדיינים. עד כאן יש לנו שתי לווים שמבאר אותם הכלי יקר. הראשון, לא תקים לך מצבה, אסור לדיין יחיד לדון. דבר נוסף, לא תתה משפט ולא תיקח שוחד, זה כנגד פיסח או עיוור. מסיים הכלי יקר את הדברים הנפלאים שלו ואומר, והנה האיסור השלישי, שהוא בעצם הראשון, לא תיטע לך אשרה אצל מזבח. והנה אמרו חז"ל, כל המעמיד דיין שאינו הגון, ובמקום תלמיד חכם, כאילו נטע אשרה אצל מזבח. אדם שמעמיד דיין שלא אדון, כמו אדם שנטע אשרה אצל מזבח. מה זה דיין שאיננו הגון? כותב הכלי יקר, אם הקדוש ברוך הוא אמר, מזבח אדמה תעשה לי, למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה רק מזבח אדמה? כי אדמה זה סמל לענבה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. האדמה מסמלת ענבה, היא מסמלת דם מאין באת ולאן אתה הולך. כשאתה מגיע לאן אתה הולך, שם אין לאף אחד בעיות של גאווה. שם כולם ענבה, בבית קברות אין בעיות של גאווה. לאן אתה הולך? למקום אפר עם מוות עולה. האפר מסמל את הענבה. אומר הקדוש ברוך הוא, מזבח אדמה תעשה לי. אני דורש שהעניין של האדמה, העניין של הענבה, זה המזבח שלי. אומר הקליוקור, מה עושים בדיין שהוא הפך הענבה? אז הוא הפך מזבח אדמה, הוא הפך מזבח אבנים. איזה מזבח הוא? הוא מזבח של גאווה. אומרת הגמרא במסכת סוטה דף ה עמוד א', אומרת הגמרא, כל, נקרא את הגמרא בפנים, אומרת הגמרא, כל מי שיש בו גסות הרוח, ראוי לגדעו כאשרה. אדם שהוא בעל גאווה, ראוי לגדוע אותו כמו אשרה. למה בחרו דווקא את אשרה? אומר הקליוקור, כי האשרה מסמלת את הגאווה. אם האשרה מסמלת את הגאווה, אומר הקלי יקר, לכן אוסר הקדוש ברוך הוא,
לא תיתה לך אשרה קולט, אל תביא דיינים בעלי הגאווה. מישהו בעל גאווה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה דיין, למרות שהוא יודע את הכל, הידע שלו אומר רק ליוקו, לא זה מה שנזקק, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיו ענבים במשפט. יש עוד ביור של המעריק, רבי יוסף קולון, דבר נפלא שכותב בשורש קוף י' זין, אני לא רוצה להביא אותו, הוא ארוך מאוד, אולי נעסוק פה פעם בעתיד, נעצור כאן בדברים האלה, ונתחבר בסייעתא דשמיא, אל ימי הסליחות והרחמים, שהיום התחילו בני עדות המזרח בסייעתא דשמיא, לומר אותם, ומתחילים בעצם ימי הסליחות והרחמים, באמירה הזאת של הסליחות. בעוד 4 שבועות מהיום, נרצה או לא נרצה, מגיע ראש השנה. הוא נתן את תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. רבי אמנון ממגנצה כתב את הפיוט הזה, המחיש לנו יותר מכל מה זה ראש השנה. בתורה כתוב זיכרון תרועה, יום תרועה. בתורה לא כתוב יום דין, יום תרועה. זה מה שכתוב בתורה. אבל מה שכתוב בתהילים, שם המקור, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. דוד המלך גילה לנו בתהילים שזה משפט. הדברים כתובים גם בספר איוב בהרחבה, ויהיה היום ויבואו בני אלוקים להתייצב על השם, דעו ראש השנה. וכולנו יודעים מה זה ראש השנה. הוא נתן את תוקף קדושת היום כי הוא נורא והיום. ובו תנשא מלכותך ויקון מחסד כיסך ותשב עליו באמת. אמת כי אתה הוא דיין ומוכיח ויודע ועד וכותב וחותם ותזכור את כל הנשכחות ותפתח את ספר הזיכרונות ומאליו יקרא. וחותם יד כל אדם בו. ובשופע גדול יתקע, וכל דממה ישמע, ומלאכים יחפזון, וכי לא רעדה יוחזון וכו'. כתוב במשנה באבות, בפרק ד', המשנה האחרונה, אומר רבי אליעזר הכפר, הוא היה אומר, הילודים למות, והמתים להחיות, והחיים לדון, לידע, להודיע ולהיוודע, שהוא אל עבוד, הוא היוצר, הוא הבורא, הוא המבין, הוא הדיין, הוא עד, הוא בעל דין, והוא עתיד לדון ברוך הוא. שאין לפניו לא עוולה, ולא שכחה, ולא משוא פנים, ולא מקח שוחד שהכל שלו. הקדוש ברוך הוא העד, הוא הדיין, והוא הבעל דין. הכל זה הוא. אנחנו נעמוד למשפט, אין שכחה. זה לא דיין שכח פרט, הכל לפניו. וחותם יד כל האדם בו. חז"ל אומרים כל לילה שהנשמה עולה למעלה, חותמת. כן, כך וכך עשיתי. וחותם יד כל אדם בו. חתימה, אתה מודה במה שעשית. והקדוש ברוך הוא יושב בדין. בדין הזה לא צריך 3, ולא 23, ולא 71. הקדוש ברוך הוא יושב לבד. הוא הדיין, הוא העד, הוא הבעל דין. ואין לפניו לא משוא פנים ולא מקח שוחד. רבותיי, בספר מצח אהרון של הרב ולקין הוא שואל שאלה עצומה. וכי היה לנו אבא אמינה שהקדוש ברוך הוא לוקח שוחד, שצריך לעבור רבי אליעזר הכפר להגיד הוא לא לוקח שוחד? מה אבא אמינה הייתה? אם הקדוש ברוך הוא כותב בתורה לא תכיר פנים ולא תתה משפט ולא תיקח שוחד, אז הקדוש ברוך הוא לוקח שוחד. מה היה אבא מינה שתעבור רבי אליעזר הכפר להגיד אל תדאג, הוא לא לוקח שוחד? מה היה אבא מינה? חשבנו שהוא כן לוקח שוחד. שאלתו של רבי אליעזר, שאלתו של הרב ולקין על דברי רבי אליעזר הכפר. אומר הרב ולקין דבר נפלא ביותר. בדין של ראש השנה ישנם שתי דינים. דין אחד בבן אדם לחברו, בדין אחד בבן אדם למקום. כאשר בן אדם פגע בפלוני, הלבין את פני פלוני, פגע באשתו, פגע בילדים שלו, פגע בשכנים שלו, שם הדין, אתה בא על דין שעשית לפלוני, אז יש לך שתי דינים. א', כל אתה צריך ללכת לבקש סליחה מפלוני, וב', צריך לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא שאמר לו לפגוע בפלוני. הדין הזה מורכב משתי דינים. פגעת בפלוני, תבקש ממנו סליחה. כל מה שאתה לא מבקש ממנו סליחה, אין לך מה לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. כי קודם כל צריך לפנות לשכן שפגעת בו, לחבר שפגעת בו, על מי שדיברת לשון הרע, על מי שהלבנת את הפנים,
תבקש קודם סליחה, אחרי זה תבוא לקדוש ברוך הוא, שימחל על החלק שבין אדם למקום שבין אדם לחברו. אבל יש דין שאתה מתמודד מול הקדוש ברוך הוא. מה? לא בירכת ברכות כמו שצריך. לא התפללת תפילת 18 כמו שצריך. לא הסתכלת איפה שצריך, הסתכלת איפה שלא צריך. כל הדינים האלה הם איתו יתברך שמו. לא שמרת שבת, זה איתו יתברך שמו. שם הקדוש ברוך הוא לא רק דיין, שם הקדוש ברוך הוא גם בעל דין. הוא תובע אותך על מה שפגעת בו. פגעת בי. פגעת בי, אני תובע אותך לדין. התביעה של הקדוש ברוך הוא על כל עבירה שעברת. כאן הקדוש ברוך הוא לא רק דיין, הוא גם הבעל דין. שואל הרב ולקין, מה קורה כאשר ראובן הוא דיין? ושמעון פגע בראובן הדיין. פגע בו. פגע. לא יודע להגיד לכם מה הוא עשה, פגע בו. וראובן הדיין מאוד נפגע והודיע לו שהוא עומד לתבוע אותו לדין תורה. אתה תהיה מוזמן בימים הקרובים, תגיד לי רק איפה אתה רוצה לדון. בבית הדין של הרב ניסים קרלי, בבית הדין של הרב אוזנר, אתה רוצה בדת של העדה החרדית, אתה רוצה בבדת שחווה דעת. תגיד איפה אתה רוצה, אתה קובע איפה הולכים, כי אתה נתבע. תגיד איפה אתה רוצה. אני עומד לתבוע אותך לדין, תן לי תוך 7 ימים, איפה אתה רוצה לדון. הולך שמעון הנתבע ומברר אצל החברים של ראובן הדיין מה הוא אוהב שהוא יוכל לפצות אותו. מה הוא אוהב? אמרו לו, הוא מאוד אוהב גביעים מכסף. גביעים מכסף הוא מאוד אוהב. יש לו בבית תערוכה של איזה 50 גביעים. יש לו הובי גביעים מכסף. הולך לחנות של הצורפים וקונה גביע של כוס של אליהו הנביא. כזה כוס ששמים אותו על הליל הסדר. נכנס שם בקבוק שלם של תירוש. נכנס בתוך הבקבוק הזה. טוב, הולך לשם, כמה זה עולה? 7,500 שקל. שווה, הוא אומר, שהדיין יתפייס, שלא יהיה לו כעס. אורזים לו איזה באריזת מתנה, יפה של הצורפים, קושרים לו עם סרט, לוקח שליח ב-20 שקלים, בבקשה, תביא לזה הדיין, הוא מטביל את זה, מכשיר את זה, שיהיה מוכן כבר לשימוש, נותן את זה לדיין, שולח שליח ביום שישי, מגיע הביתה של הדיין, הדיין פותח חנות הצורפים, איזה כוס, דבר כזה עוד אין לו במלאי, במפורט יוסף, דבר נפלא, מקבל את זה, שם את זה על השולחן, שואל הרב ולקין, תגיד, מותר לעשות את זה? מותר לעשות את זה? יפים פה מהשליחות אני רואה. למה לא? כולם מסכימים? מותר לכל הדעות? הוא אמר לו, אתה תבוא, אתה מוזמן לדין תורה, בעוד שבוע תגיד לי רק לאיפה ללכת. מותר לתת את המתנה הזאת או לא? אסור, מותר, לא בסדר, העיקר שיש מחלוקת. אומר ולקין, ודאי שמותר. למה מותר? הוא לא הולך לדון, הוא מזמין אותו לדין. מזמין אותו לדין, תגיד איפה אתה רוצה לדון. תגיד אתה רוצה בדין כזה, בדין כזה. הוא במקרה גם דיין, אבל ברגע זה כל זמן שאין דין, מה השם שלו? השם שלו הוא בעל דין, הוא לא דיין. הוא בעל דין שיש בין ראובן לשמעון. אומר הרב ולקין, יוצא שבעבירות שבין אדם למקום, שם הקדוש ברוך הוא לפני ראש השנה, הוא לא דיין. יש לו דין של בעל דין. אם יש לו דין של בעל דין, אפשר לשלוח לו דברים כדי לעצור את הדין, כדי שלא יתבע אותך לדין. מה שולחים לו כדי שלא יתבע? אז לראובן הדיין אתה שולח גביע מהצורפים, למורה אתה שולח סחלבים. מה שולחים לקדוש ברוך הוא? בוא נקרא מזמור בתהילים, מזמור י"ז. אומר דוד המלך, מלפניך משפטי יצא. מבקש דוד המלך, ריבונו של עולם, תדון אותי. אמר לו אמר רב לוי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, על חינם עשיתי סנהדרין? לך תדון לפניהם, יש סנהדרין. מה אתה אומר מלפניך משפטי יצא? לך לסנהדרין. אומר לו דוד, ריבונו של עולם,
כתבת בתורה ושוחד לא תיקח. והדיינים מתייראים לקחת שוחד ולדון אותי. אבל אתה ריבונו של עולם, לוקח שוחד בעולם הזה. לוקח שוחד, כן. שנאמר, פסוק במשלי, שוחד מחק רשע יוקח להטות אורחות משפט. מה השוחד שהקדוש ברוך הוא לוקח? תשובה ומעשים טובים ותפילו. מה אנחנו אומרים בנתן לתוקף? ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אם ככה יוצא שלפני ראש השנה הקדוש ברוך הוא בעל דין, אם בעל דין אתה יכול להתפייס, אתה יכול להתפייס איתו. איך? תן לו את מה שהוא צריך ותתפייס איתו כדי שלא תגיע לדין. איך זה יהיה? ותשובו ותפילו וצדוקו מעבירים את רוע הגזרה. בעוד 30 יום, פחות כבר, נגיע לדין בפני הקדוש ברוך הוא, שהדן יחידי לכל באי עולם. ככה אנחנו אומרים בפיוטים של ראש השנה, וכל מאמינים שהוא גואל חזק, הדן יחידי לכל באי עולם. הקדוש ברוך הוא דן יחידי, יש חלק שהוא דיין, יש חלק שהוא בעל דין. אומר לנו המדרש, אתה יכול לעשות שובו מעשים טובים לפני ראש השונה ולחסוך ממך את הדין. אם ככה רבותיי, הגענו לנקודה. חודש אלול, חודש אלול זה החודש הכי חשוב בשנה מבחינת ההכנה שלנו לקראת הימים הנוראים. ידוע לכולם מה שכתוב בחז"ל, רבי משה בן מקיר מביא את זה, וזה גמרא במסכת, מסכת בו במציא. אומרת הגמרא, ברגע שבית הדין שלחו התראה למישהו שיקצוץ את הענפים שמוטים לגבי רשות הרבים, שיתקן את הכותל שלו לפני שהכותל נופל, אומרת הגמרא, אם זה נפל בתוך 30 יום הוא פטור, אבל לאחר 30 יום הוא חייב. שואלת הגמרא, אם עבר זמן בית דין הוא חייב. שואלת הגמרא, וכמה זמן בית דין? אומרת הגמרא, בו מציא קוף י"ח, זמן בדין 30 יום. הבית דין נותנים לך התראה 30 יום, תתעורר, אחרי זה אתה חייב. אומרים המפרשים, בראש חודש אלול עד ראש השנה 30 יום. נותן הקדוש ברוך הוא התראה בתקיעת שופר היום בבוקר. רבותיי, אתם מוזמנים למשפט. אל תגידו לא ידענו, לא הגיע מכתב רשום, לא החתים אותי הדבר. אין דבר כזה, כולם היו היום בבית הכנסת. מי שלא ברח אחרי לפני אשרי ובא לציון, נשאר עד הסוף, שמע תקיעת שופר, קיבל את הזימון לקריאה, הנה, שמעת, הזמנתי אותך. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, הגיע שלח בית הדין, מסר לך את המכתב, תתעורר, הגיע היום הזה. בא להפלואה, שהוא מדבר על אבוי דשיום הכיפורים, כותב בא להפלואה דבר מרגש מאוד, שכדאי להביא אותו, ונראה את הדברים מאוד מאוד מרחיבים את הלב לעבודת חודש אלול. כתוב כאן בבא להפלואה על הפסוק, דרשו השם באימצו, קראו ביותו קרוב. הגמרא דורשת מתי זה? אומרת הגמרא, זה בין ראש השנה ליום הכיפורים. כותב בעל האפלואי, לא כדאי להמתין בתשובה מראש השנה עד יום הכיפורים, אלא גם יש זמן שנקרא בהיותו קרוב, מראש חודש אלול. כמו שכתב הארי הקדוש, שבראש חודש אלול שערי רחמים נפתחים, והוא זמן בית דין, אמרנו זמן בית דין 30 יום, לפני ראש השנה, וזהו בהיותו קרוב. אני מקריא קטע מדברי בעל אפלואי. ואומר דוד המלך אולו ושולוי, ימים יוצרו ולא אחד בהם, מזמור קוף למתת בתהילים. ימים יוצרו, הקדוש ברוך הוא יצר 365 ימים בשנה, ולא לקדוש ברוך הוא אחד בהם, יש לו יום אחד. איזה יום? אומרים חז"ל בתנא ואליהו, רש"י מביא את זה שם, זה יום הכיפורים. יום הכיפורים זה יומו של הקדוש ברוך הוא. ממשיך דוד המלך, הקדוש ברוך הוא ימים יוצרו ולא אחד בהם, אבל לי, מה יקרו רעיך האל, מה עצמו ראשיהם, אספרם מכל ירביון, יקיצותי ועודי עמך. אומר רש"י, ימים יוצרו כל השנה כולה, ולא אחד בהם זה יום הכיפורים, אבל אמרו על זה, ומה יקרו רעיך האל, דקאי על ימי אלול.
הימים האלה הם ימים של זה דודי וזה ראי, זה הימים של אלול. ראות עם הקדוש ברוך הוא, ששורשו כמו שכתב הארי הקדוש, שהם ימי ראים וימי רצון, שהחודש הזה מחפר על כל השנה כולה. והנה נרמז הדבר במשנה. אומרת המשנה במסכת כתובות, נותנים לבטולה 12 חודש. נותנים לבטולה 12 חודש. בטולה לפני החתונה, נותנים לה להיערך לחתונה 12 חודשים. והנה מזל חודש אלול, כותב בעל הפלואה. המזל שלו הוא מזל בטולה. והיא מחפרת על 12 חודש. נותנים לבטולה, נותנים לחודש בטולה, שזה חודש אלול, 12 חודש לחפר על 12 חודשים. וכן אמרו חז"ל במדרש, שברגע שהזקנים מקדימים להתענות מראש חודש אלול, הקדוש ברוך הוא מחפר להם שליש עוונות בעבור תעניות הזקנים. ועל זה אמר הנביא בספר ירמיהו, אז תשמח בתולה במחול ובחורים וזקנים יחדיו. אז תשמח בתולה חודש אלול, כשהזקנים מתענים, נמחה להם עוונותיהם בחודש אלול שהוא מזל בתולה, ואפילו לבחורים, האנשים שלא מתענים, בזכות הזקנים נמחה להם. וזהו שנאמר, במחול ובחורים וזקנים יחדיו. והוא חסד השם יתברך, שמחשב ימי אלול, כותב כאן הבעל הפלואה, חסד של הקדוש ברוך הוא, שמחשב ימי אלול, כל יום הוא י"ב שעות, שעה אחת ליום, והם ימי קודש המחפרים על ימי חול. כל שעה בחודש אלול מחפר על יום שלם בשנה, כותב בעל ההפלאה. הוא עושה חשבון מאוד פשוט, הוא מחשב רק את השעות של הימים. אם יש לנו רק את השעות של הימים, אומר בעל ההפלאה, תחשב שעה ביום בראש חודש אלול, בחודש אלול מחפר על יום בשנה. והיינו, זה מה שאומר דוד המלך, אספרם מכל ירבון, שימי אלול הקדושים ירבון על ימי החול של כל השנה. ולכן התקינו שיקומו לסליחות קודם היום, התקימו ששמים לסליחות שיש עוד חושך. למה? כדי שיהיה יותר ימים, יהיה יותר שעות למחילה בחודש אלול. וזהו והקיצותי. מה זה והקיצותי? שמקיצים מן השינה ואמר ועודי עמך, שהוא לשון תוספת. וזה מה שאמר הנביא, בימים ההם ובעת ההיא יבוקש את עוון ישראל ועינינו. שואל בעל הפלואה, מה זה בימים ההם ובעת ההיא? ההם בגימטריה 50, ה' ה' ומ' 50, ההיא בגימטריה 21, ה' ה' 10, י' זה 10, 20 ועוד א' זה 1. והנה, מראש חודש אלול עד השנה רבה 50 יום, אומר, וזה מה שכתוב בימים ההם, ומה זה בעת ההיא? מראש חודש, מראש השנה ועד השנה רבה, מספרו 21, ומספר הימים שמראש השנה ועד השנה רבה. כל שעה בחודש אלול שווה ליום בשנה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חודש כזה. חודש הוא כולו חודש של רחמים וסליחות. חודש של אני לדודי ודודי לי. שעה אחת בחודש אלול, כותב בעל הפלאה, שווה יום בשנה. מה נועלו האנשים שלא מנצלים את הימים הקדושים והמרוממים האלה? לנצל כל שעה בחודש הזה, זה יום בשנה. הקדוש ברוך הוא מקבל אותך, יש שוחד. מה השוחד? תשובה, תפילה וצדקה. הוא דן יחידי, הוא הבעל דין. הוא יהיה דיין בראש השנה. עכשיו הוא בעל דין, אפשר להתפייס איתו. במה? עכשיו הקדוש ברוך הוא לוקח שוחד מחטא רשעים, להטות משפט. הוא תשובה, הוא תפילה וצדקה. מעבירים את רוע הגזרה. כל אחד יקבל על עצמו, ללמוד ספרי מוסר, לקחת שער את שובה לרבינו יוינה, לקחת אורחות צדיקים, על ידי זה שנלמד, יזכנו הקדוש ברוך הוא את כולנו, שיהיה לנו כתיבה וחתימה טובה בספרם של צדיקים גמורים, אמן ואמן.